שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא קצת מעניין. לפני כמה ימים היה לי דחף לאכול ופל ואמרתי, אני לא אוכל סוכר, סוכר זה קו אדום, אני לא מכניס את זה לגוף שלי. למה סוכר זה קו אדום? כי יש המון חוקים שהבורא קבע נגד סוכר. סוכר יכול לעשות חורים בשיניים, יכול לעשות כאבים בשיניים בטווח הקצר, בטווח הארוך זה יכול לגרום להשמנה, זה יכול לגרום לסוכרת. די, הוא קבע המון חוקים נגד זה, ואם הוא קבע כל כך הרבה חוקים נגד אכילת סוכר, סימן שהוא לא רוצה שנאכל סוכר. אז לא אכפת לי למה הוא לא רוצה, אני אחיה כרצונו. אם הוא לא רוצה שאני אוכל סוכר, אני לא אוכל סוכר. את המתיקות שלי אני אקבל מפירות, לא זיקקנו אותם, לא הרסנו אותם, פירות טעימים, מתוקים, לא חסר ברוך השם. אבל היה לי מחשבה שקצת לא נתנה לי מנוח, האם יכול להיות שאכילת סוכר זה יותר גרוע מאכילת בשר? כשאני אוכל בשר זה לא עושה לי חורים בשיניים, לא עושה לי כאבים בשיניים, הנזקים שזה גורם זה לטווח הרחוק, אוסטאופורוזיס, עצמות חלשות, או תמים בעורקים, דום לב, שבץ צמחי, כל הדברים האלו, זה לטווח הרחוק. סוכר זה לטווח הקרוב, אז מה, יכול להיות שסוכר זה יותר גרוע מאכילת בשר? מצד אחד העונש שלו יותר גרוע כי הוא מיידי, מצד שני, בשר זה רצח של חיה, חיה רוצה לחיות. הבורא טבע בחיות רצון לחיות, הוא נתן להם רגשות, לצמחים אין רגשות, כלומר הם לא יכולים להביע רגש. צמח לא יכול לבכות, הוא לא יכול לברוח, לבטא פחד, הוא לא יכול. מצד שני, סוכר זה השחטה של צמח, לצמח אין רגשות. אז מה הולך פה? מה יותר גרוע ממה? אז מה הולך פה? מסתבר שבכל מעשה בעולם יש מעשה ישיר ומעשה עקיף. בדיבור אני יכול להגיד לך, להגיד לו, זה יהיה דיבור עקיף, ואני יכול לדבר איתו באופן ישיר, זה יהיה דיבור ישיר. בזריעה אני יכול לזרוע זרע באדמה רחוק מהעץ, זה יהיה עקיף, ואני יכול להשפיל את הענף של העץ אל האדמה, הברכה זה נקרא, מכסים אותו באדמה, בגשם, הענף משריש, יוצא עוד עץ, זה ישיר. מהעץ ישר לאדמה, ישר עוד עץ. גם בהיריון יש דרקון קומודו לתאת הכוח, שהיא מסוגלת להוליד בלי זיווג, אז זה הריון ישיר. וכל החיות שיש לנו שאנחנו יודעים, והם צריכים להזדווג על מנת להוליד, על מנת להתאבר, זה זיווג עקיף. באכילה יש לנו ישיר ועקיף. מי קוקוס אתה ישר שותה אותם, לא צריך ללעוס אותם. תפוח אתה קודם כל לועס אותו, ממצא ממנו את הנוזלים, זה עקיף, האכילה שם היא עקיפה. אז יש ישיר ועקיף בכל מעשה שאנחנו עושים, גם בעונשים יש ישיר ועקיף. על רצח של פרה ואכילת בשר אתה מקבל עונש עקיף, על השחטה של צמח ואכילת סוכר אתה מקבל עונש ישיר. למה? כי לצמחים, כמו שאמרנו, אין להם רגשות, יכולת להתבלבל. בגלל שיכולת להתבלבל, אתה מקבל עונש ישיר לאזן את המערכת ולכוון אותך, אל תתבלבל. בבשר אתה מקבל עונש עקיף, שמה לא יכולת להתבלבל. חיה רוצה לחיות, אתה רוצה לחיות, תכבד את רצון הבורא, תכבד את החיה, תן לה לחיות. אז לסיכום, מה אמרנו? יש עונש ישיר ועונש עקיף. במקום שיכולת להתבלבל, אז יש לך עונש ישיר, במקום שלא היה לך מקום להתבלבל, העונש המועקיף, זהו. וואו, איזה סיפוק. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!